אני פשוט לא מבין למה זה צריך להיות פה, זה לא כזה קשור, אבל... יאללה, שיהיה להם בצחם. זה פה ה... אני יודע, אני יודע, אני יודע. לא, בארץ כאילו, אני לא מבין מה זה קשור. כי הם חיים בארץ, מה אתה רוצה שהם ייסעו לסיני? דגלי פלסטין, מה הקשר? שאל אותם. אני שאלתי, דיברתי איתם. מה? שאלתי, בסדר, אמרו לי, אנחנו מזדהים איתם. בסדר, שיהיה להם בצחם, מגיע להם, שיהיה להם דמוקרטיה. שיהיה להם כיף כמו פה. כיף לך כאן? כן. וואלה. לא? הכיפק. אמריקה רוצה לחייב לי היית החתמיה. אמריקה רוצה לחייב לי היית החתמיה. מה מתגלו, מה מתגלו, אנחנו שבאב פלסטין. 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 قومي يا مصروف شد الحيل على الطغيان وعلى الويل قومي يا مصروف شد الحيل على الطغيان وعلى الويل قومي يا مصروف شد الحيل على الطغيان وعلى الويل قومي يا مصروف شد الحيل على الطغيان وعلى الويل شعبيه شعبيه هاي الثوره شعبيه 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 هاي الثوره شعبيه תראו שיפגידו, שיהיה להם לבריאות, רק שיעריכו את זה שפה בניגוד למדינות אחרות שהם מפגינים בהם פה פשוט לא יורים בהם. דמוקרטיה, אמיתית. ואיך אתה מרגיש כלפי העובדה הזאת? סך הכל אני חושב שצריך שלעם המצרי יהיה טוב. בגלל שאני ישראלי אז יש לי רגשות מעורבים כלפי זה שאני רואה פה דגלים של פלסטין, אבל זה זכותם. ثورة ثورة حتى النص ثورة بكل شوارع مصر ثورة ثورة حتى النص ثورة بكل شوارع مصر ثورة ثورة حتى النص ثورة بتونس ثورة بمصر ثورة ثورة حتى النص ثورة بتونس ثورة بمصر يا مصري بالسعادة تلحق حسني بالسادات يا مصراوي بالسادات تلحق حسني بالسادات על מה הם מדברים? על מה הם מפגינים? למה הם רוצים להחליף את מובארק יעזוב? יש להם יותר טוב מזה? יש מישהו יותר טוב מובארק עכשיו שינהיג את מצרים? בחיים לא. אין מישהו יותר טוב מובארק. אין יותר טוב, הם צריכים להתפלל. היית מוכן לחיות תחת שלטון מובארק, אם כך? איך הוא לעם שלו? איך הוא לעם שלו? אני לא יודע, אבל מה שאני בטוח שזה שיבוא במקומו יהיה אותו דבר כמו מובארק, לא יותר גרוע. על סמך העבר אני מסתכל, אני לא נביר, אני יודע על סמך העבר. אז שפילו גם אותו, לא? אז מה הם מחפשים? מחפשים את טובת העם הפלסטיני? אני לא חושב שהם מחפשים את טובת העם המצרי. לא נראה לי. אתם חושבים שהם רוצים לרעת? אני חושב שכל מה שמעניין אותם זה הנושא הישראלי-פלסטיני, והם בגלל שמובארק איכשהו היה בסדר מבחינת השלום עם ישראל, הם מפגינים נגדו כרגע. מריחים את הנפילה שלו, וישר רוצים אחרים להפגין נגדו. לעודד את הנפילה, לזרוק אבן אחרי הנופל. אוקיי. ככה אני חושב. שיפגינו, אבל לא עם דגלי אש"ף בתל אביב. אש"ף זה אויב שלנו. איפה את רואה את דגלי אש"ף? הנה, מה זה? יש גם דגלים... דגלי פלסטין. לא נכון. פלסטין? אתה מכיר מדינה בשם פלסטין? אני מכיר את הדגל, שזה אמור להיות דגל פלסטין. כן, אמור. פלסטין זה דגל ישראל. כן. דגל מצרים בסדר, נניח, אבל דגלי אש"ף, מה זה? למה זה מפריע לך? כי הם שונאים שלנו, הם רוצים להיות כאן במקומנו, הם רוצים להעיף אותנו מפה. כן, זה מה שזה אומר. בוודאי, בוודאי.
אז מה הממשלה צריכה לעשות לגבי אלו שמחזיקים דגלי פלסטין? קודם כל לקחת את הדגלים ולזרוק אותם לפה. ואת האנשים שמחזיקים אותם? שיצעקו קצת וילכו הביתה. אם את תלכי להפגין עם הדגל של אש"ף, של ישראל בעזה? אם אני אלך עם הדגל של ישראל באום אל-פחם, למה? לא מדברת על עזה. באום אל-פחם אם אני אלך עם דגל ישראל, מה יעשו לי? ארפע ארפע אל היטף الشعب العربي ما بيخاف ارفع ارفع الهتاف الشعب العربي ما بيخاف ارفع ارفع الهتاف الشعب العربي ما بيخاف ارفع ارفع الهتاف الشعب العربي ما بيخاف من يافا طلع القرار انتفاضة وانتصار من يافا طلع القرار انتفاضة وانتصار היית רוצה להגיד כמה מילים? עכשיו? למה? מה את אומרת על ההפגנה? איך אתם מגיעים? אני לא יודעת, זה בעד או נגד. בעד או נגד מה? מובארק. לדעתי ההפגנה היא נגד מובארק. נגד מובארק? נגד מובארק. קצת מלחיץ, באמת. כן. קצת מלחיץ שזה במרכז תל אביב. למה? אני רואה לפי ההפגנה שאת הפגנה די שקטה ו... קצת מלחיץ, ליד הבית. למה זה מפחיד שיש, או מלחיץ שיש הפגנה ליד הבית? א', כי אני לא מבינה את השפה, אז אני לא יודעת בדיוק מה הם אומרים. אז זה כבר גורם לתחושת זרות. וגם כי זה סוג של הזדהות ממה שאני רואה את זה עם סוג של שלטון שהוא יכול להיות קיצוני יותר. אם אתה נגד מובארק זה הזדהות עם משהו יותר שלילי, בהכרח? לא, אם זה היה הזדהות עם מובארק זה דווקא היה נראה לי לטובתנו לפי איך שזה... מי זה אנחנו? ישראל. מי זה ישראל? הם לא אזרחי ישראל? ישראל זה שלום. ישראל זה שווה שלום, כן? נראה לך שבכל העולם, נראה לך שבעולם, בכל העולם, כשאתה אומר לבן אדם, תגיד מילה, תגיד מילה, ישראל, מה המילה הבאה? אני בטוחה שזה לא שלום, אני בטוחה שלא, אבל לצערי וחבל, כי לי זה ברור שזאת המטרה של רובנו כאן. כן? כן. והאם זה מטרה של מובארק? הוא שמר על זה במשך 30 שנה. האם הוא שמר שלום בשביל העם המצרי? או האם היה דיכוי? אני מניחה שהיה פה אינטרס. ועינויים. אני לא יודעת. יומיומיים. אני יכול להיות מאוד, ולצערי אני לא מספיק מבינה בשביל להביע דעה. אני רק יודעת שזה, מבחינת השלום זה היה... בשביל הנוחות שלך לנסוע לסיני, והנוחות שלי לנסוע לסיני. אני לא נסעתי לסיני. אה, לא היית לסיני? אף פעם? לא נסעתי לסיני, לא. למה? פחדתי, באמת. אוקיי. למה? פחדתי, תמיד יש התרעות, תמיד זה... זה היה שלום מאוד קר, זה לא היה שלום... אז איך זה שאת לא מבינה את ההכרזות? אני לא מבינה. ערבית זה אמור להיות אחת מהשפות הרשמיות של מדינת ישראל, לא? אני יודעת, אנגלית מצוין. כן. לא למדת בבית ספר ערבית? למדתי ערבית בבית ספר, אני לא זוכרת כל כך. למדתי. אז מה קרה? לא זוכרת, זהו, לא השתמשתי מכיתה ט' עבור הרבה שנים. אבל זה מלחיץ רק בגלל שבאמת לא מבינים, ושוב, העניין של ההזדהות עם גורם שהוא... אני לא יודעת מה יהיה כשהוא יעלה, אני יודעת מה יש כש... את חושבת שאם מישהו הולך עם דגל ישראלי, זה אומר שהוא מזדהה עם נתניהו וליברמן? לא, מזדהה עם ישראל. לא, למה? למה? אז למה ש... למה זה אומר שאם הם עם דגלים כאלו, זה אומר שהם בהכרח נגד ישראל או בעד האחים מוסלמים או משהו? לא, זה לא אז, אומר. אז איך אנחנו קופצים ל... אני לא אמרתי, אמרתי שאני לא יודעת. התחלתי בלהגיד שאני נכון, לא יודעת. נכון, נכון. סייגת, נכון. הסתייגת, נכון. And I'm not a right-wing guy. אבל אנחנו ערבים גאים. אז תלכו לארצות ערב. אנחנו ערבים גאים. גאים בבית. זה הבית. זה הבית. זה הבית. זה הבית. רק אתמול הגעת מרוסיה. מתי הגעת מרוסיה? אתה הגעת מתימן. אבו נאיב עליה السلام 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 אבו נאיב עליה